חופשי, נביחת מצווה, וכן, זה מה שאתם חושבים. בבגץ, זה יהודי, וגם זה יהודי. והוא, ברור, סבתא שלו הייתה רב, בטח שהוא יהודי. וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה. טוב, זה היה הכי מתבקש שיהדות התורה ייקחו את הסערה הזו של, של הגיור בבגץ ויהפכו אותו לסרטון בחירות. מה דעתכם על הסרטון המשעשע הזה? בושה וחרפה, למה משעשע? אם היו לוקחים מתנחלים ושמים אותם כדמות כלב ושמים עליהם תלית ואומרים הם לא יהודים, מה היית אומרת שזה סרטון משעשע? או, ועכשיו אני צריכה להגיד לך סרטון, שמי שעשה את זה סרטון... זה סרטון בושה וחרפה. אבל לא הם עשו את זה. שלוקח מאות אלפי יהודים... ברחבי העולם ובישראל, והופך אותם מכליל ומסית נגדם. טוב, אתה מרים לי להנחדה פה, כי לא הם עשו את הסרטון, זה קרה באמת, זה קרה על ידי רפורמים בארצות הברית, שהחליטו לעשות בר מצווה לכלב. כן, אין ספק שהרפורמים, מה שהם עושים ברחבי העולם, זה לוקחים כלבים ומעלים אותם לתורה. בסדר, את רוצה שאני אמצא פה משהו עזוי שקורה באולפן, ובגלל זה אני אעשה מזה סרטון של מפלגה בישראל, ועצוב לי מאוד שמי שהם לכאורה מייצגי היהדות בכנסת ישראל, גורמים לחילול שם שמיים, מבזים את היהדות, גורמים לישראלים להתרחק מהיהדות, וזה סרטון שהוא פשוט בושה וחרפה. אלעד? האמת היא שאני מסכים שזה סרטון בעיניי שר טעם לחלוטין. הוא לא מקרב אף אחד לשום דבר. יהדות התורה לא תרוויח מצביעים מזה, אנשים לא יגידו היהדות היא דבר טוב בגלל זה, אני פשוט לא רואה שום ערך שיוצא מסרטון כזה, וחבל לי לחלוטין שהוא יצא. אבל הדבר הזה יותר חמור, כי הרי כל זה מגיע על סערת הגיור בפסיקת בגץ מאתמול, שמאפשרת בעצם גיור רפורמי גם בישראל. וצריך לומר בצורה הברורה ביותר, מי שאשם בזה, זו יהדות התורה. מי שמנע כל אפשרות ללכת למתווה ניסים, של משה ניסים, בחוק הגיור, ולהדכן אותו, ולייצר מהלכים שיאפשרו גם גיור של הרבה מאוד ישראלים יהודים, או יהודים למחצה שהגיעו לכאן, זה הם, ולצערי הרב זה שהם אחרי זאת באים ורוכבים, מוסיפים חטא על פשע, גם מונעים את הגיור הזה, וגם עכשיו משתמשים בזה כדי, סליחה, לקשקש בכלב, אז בעיניי זה חטא על פשע. הסרטון לא ראוי והמעשים לא ראויים. אגב, אמר את זה גם השופט סולברג בפסיקה שלו, ש-15 שנה נמנעה המערכת הפוליטית, נמנעה הממשלה, הכנסת, לחוקק חוקים בעניין הזה, ופשוט הביאו את זה לפתחו של בגץ, כי לא טיפלו בעניין. זה מה שקורה הרבה מאוד פעמים. אני לא חושב שיש לנו בגץ אקטיבי, אני יודע שלא תסכימו איתי, אלא פשוט הכנסת לא מסוגלת בהרבה מאוד מהפעמים לקבל החלטה, ו-15 שנה ובגץ, הם מקבל החלטה במקום הכנסת. בגץ לא רצה לקבל את ההחלטה הזאת במשך הרבה מאוד שנים, ופשוט הכריחו אותו לעניין הזה. ודרך אגב, אני לא חושב שמבחינת החרדים יש הבדל גדול בין אם אתה רפורמי קונסרבטיבי או מהציונות הדתית. ראינו גם מה אתמול פינדרוס אמר על הגיורים בצהל. אז אני חושב שיש כאן קו אדום שצריך למתוח וצריך להסביר שהיהדות שייכת לכולם, ומי שגר בבני ברק הוא לא יותר יהודי ממי שגר ברמת השרון או בתל אביב. כן, השאלה אם זה לא ייצר איזשהו פתח לכל מסתנן עכשיו להגיד שהוא מתגייר גיור רפורמי ולקבל אזרחות ישראלית, זה גם בעיה. הפתח הזה כבר היה, אם יכול ללכת להתגייר גיור רפורמי בארצות הברית ולבוא לארץ. השינוי הוא רק במה שקורה בישראל. השינוי הוא בסופו של הפתח הזה כבר היה. מי שרצה לעשות את הטריקים האלה יכל לעשות אותם. אגב, אני כן חושב שבגץ לא היה צריך להתערב בסיטואציה הזאת, אבל לבוא ולומר שהוא פתח פה איזשהו פתח גדול מאוד, בעיניי זה לא נכון. העובדה אבל שבגץ מרשה עצמו כן להתערב כאן, במינימום ש-15 שנה לא חוקקתם, סליחה, מישהו חייב לך לחוקק? באיזה זכות? יש פה ריבון, הוא מחליטים לחוקק או לא לחוקק. אתה לא יכול להגיד לו, עם איזשהו אקדח לרקה, אתה לא מחוקק, אני אקבע. מה זה אקדח לרקה? זה התפקיד של בגץ. יש אזרחים שבמשך שנים אחרי שנים אחרי שנים הם נפגעים. ונפגעים, ועותרים, ועותרים, ובגץ אומר להם, למרות שאתם נפגעים, אני אחכה לכנסת, ואחכה לכנסת, ואחכה לממשלה, ולא מסוגלים לקבל פה החלטות. יש פה ראש ממשלה, שהוא אותו ראש ממשלה כבר 13 שנה, והוא לא מצליח להגיד לחרדים, זה חשוב לי, אני רוצה יהדות כאן יותר פלורליסטית. אז בגץ קבע, וטוב מאוד שעסק. התשובה היא פשוטה מאוד. יש פה אנשים שנפגעים מזה, לאנשים קשה עם זה. המקום להשפיע ולפעול הוא בכנסת. המקום שבו מקבלים את הכוח מהציבור להחליט. ולא עושים את זה. הרי בוא נאמר את בצורה הפשוטה ביותר. אין סיכוי שיבוא עכשיו בגץ ויגיד, חברים, אני מחכה מאז 1967 שתחילו ריבונות על יהודה ושומרון. אתם לא עושים את זה, אז אני אעשה את זה. זה בחיים לא יקרה, נכון? אבל איכשהו שזה מגיע לדברים שיותר מזוהים, השמאל הישראלי,
בגץ זה כן יעשה. לכן המקום להביא את הדברים האלה הוא בכנסת ולא בבית. מה זה קשור, הסתה נגד בגץ? מי שתמך אתמול בהחלטה הזאת זה השופטים ששקד מינתה, שיום לפני זה היא אמרה כמה הם שמרנים וגיבורים, וגם הם תמכו בזה, זה לא קשור. וצריך גם לומר שבכנסת אף אחד לא רצה באמת לגעת בתפוח האדמה הלוהט הזה. רצו לגעת בזה, לא החרדים ונתניהו. שאר הכנסת רצתה להעביר את זה, אבל הממשלה בלמה את זה. ארבעה חברי כנסת רצו. אוקיי.